לא, לא, אני רק רוצה מילה אחת ונפתח את זה לדיון, לשאלות, לתגובות שלכם, אם אתם רוצים. יש לנו 15 דקות, אבל זה מאוד מעניין, וזה גם הזכיר לי את הניסיון לנחס או להביא את הקשר המשפטי בין המזרחיות לבין השפה הערבית בעתירה המיוחדת שהוגשה נגד חוק, בדיוק חוק יסוד הלאום, שבית המשפט במהלך הדיון מסכנה את העם השבלו, לא רצו אפילו לשמוע אותה. לצערי, אז אנחנו נפתח את זה לדיון אז תודה רבה לכולכם. ודרך אגב, הסרטים בערבית עברו ליום שישי בצהריים, כמו ש... זה היה מוסד, כן. אבל זה קרה הרבה אחר כך, אחרי שהחתל... אולי נגיד, למה הסרטים ערבים... זאת השאלה אליך. שאלה עכשיו? לא, תכף. תגיד. הסרטים הערבים נכנסו לארץ, שיודעים מה בסוף אפשר את הסרטים הערבים, בזרימה חופשית שלהם? זה הכיבוש. כי ראה שמזרח ירושלים סופחה, והשטחים, אומנם לא סופחו, היה שם שלטון צבאי, פתאום ישראל אומרת, זה כבר חלק מאיתנו, בטח מזרח ירושלים, ולכן זה כבר לא סחר עם מדינת אויב, זה לא יבוא של סרטי אויב, זה כבר בוא. וזה כבר מזרח ירושלים, ולכן כבר אי אפשר למנוע את הזרימה ואת הסחר, אז יאללה, נפתח את השער, וככה זה קרה. זה ועוד סיבה אחת, שזה חליטה של טלוויזיה ירדנית ואנטנות. אבל זה קרה באותה תקופה, זה קרה ב-67-68. שתי שאלות קצרות או הערות קצרות. אחד אליך... אני לא בטוח עד כמה בפרספקטיבה היסטורית התפיסה של בעיה של סמכות פה היא חריגה. אפשר לחזור לכל הדרמה סביב החזיר והצורך בהסמכה של מועצות. בעצם גם שם אפשר לדבר על זה שזה לא פגיעה בזכות אדם למכור חזיר, כן? אבל בית המשפט לוקח על עצמו למשטר את גבולות הדת ב ציבוריות, כל עוד אין הסמכה ראשית, אוקיי? וזה סוג של אכלה, אפשר להגיד אולי יותר או פחות. מה כן השתנה? זה שזה נעצר כאשר ניתנה הסמכה. כלומר, מה שהמחוקק עשה, הוא עשה את חוק ההסמכה, ככה הוא קרא לזה. עכשיו אי אפשר. ולכן צריך, למה אי אפשר? כי אפשר לבטל עכשיו חוקים. כן, נכון? אבל... ולכן צריך, שנייה, את... פסקת התגברות למשל. אז זה מה שיוצא, זה השובר שוויון, כלומר, לפי דעתי, במשחק הזה. העובדה שעברנו לשלב אחד גבוה יותר, ועכשיו בית המשפט הוא הפוסק הסופי, ובמסע ומתן הזה אי אפשר לעצור, כלומר, לכנסת לא יכולה להגיד, אוקיי, אבל פה אני בכל זאת בוחרת שהספירה הציבורית תהיה ככה. בית המשפט יכול להכתיב לאחרת. עכשיו, אליך, מני, אתה מתאר את שינוי ההגמוניה, כן? מה שקימרלין קרא לו האחוסלים, כן? אשכנזים, חילוניים, ותיקים, סוציאליסטים, ליברליים, לאומיים. אז בכל זאת אפשר לקרוא לשמאלנים ליברליים, כן. אז, ואתה מתאר שינוי הגמוניה. שאלה, מתי מותר לשנות הגמוניה? כלומר, האם, מהם הגבולות, אתה אומר, שינוי הגמוניה, בסדר. גם ההגמוניה קודם, אנחנו לא בהכרח היינו שמחים איתה. אז השאלה היא, מה הגבולות בעיניך של משתנה אולי אופי האוכלוסייה, משתנה העדפות שלה, וההגמוניה משתנה? מה הגבולות שהופכים את זה למשהו שהוא לא אפשרי פוליטי? שנייה, אני אקח רק עוד שאלה, ורצית לשאול, נכון? יש, ואז... שאלה לענת, זאת מתכתבת בין אתכם, היה קבוצת המיעוטים שהיה ביחס לפלסטינים, והיה... את חוק שיווי אישה ביחד לנשים. אבל היה המון דברים ביחד לדתיים. זאת אומרת, יש מי הדוגמה האחת של השופט הדתי, מה היה חשוב לנכון ששופט דתי לא שופט, לא רק על פי החלוקות, אלא מה שופט דתי הם רצו שיהיה, וזה נכון לגבי הרבה מקומות אחרים. יכול להיות שהיחס למיעוט דתי היה בתצורות שונות מוסדיות, כמו שגם יש הבדלים בין אנשים, אבל אני לא בטוח שלא היה מובן על כמיעוט מדומיין כמיעוט כבר בשלבים מוקדמים. כלומר, האם הוא גם מיעוט מכונן שמסביר לנו את היחסים עד היום, גם כן למיעוטים באיזשהו מובן עמוק, אז אני תוהה אם יש לנו מקום למשוואה הזאת. ואדם רק, אני חושב שהנושא הזה של הסדרת, האם יש איום על העברית, או שזה רציונליזציה בניסיון ליצירת האדם החדש ודחיקת בתחום המרחב הציבורי.
כלומר, האם זה באמת היה איום על העברית הזה, מה שמשמעותי שם, או שמטרה היא באמת רק למנוע סולידריות, שלא יהיה חס וחלילה שמזרחים וערבים יבינו קשר ביניהם, תרבותי, שחס וחלילה... באמצעות היידיש. לא, באמצעות הערבי לא, ובאמצעות העובדה שמה יקרה אם ערבים יבואו לשכנות יהודיות ויבואו. כלומר, אולי החשש הוא גם הוא הפוך, במובן הזה של יצירת קשרים חברתיים בין יהודים לערבים, שהוא גם שנמצא שם ב... תודה. אני רוצה להתייחס לשאלה של עידו, שאלה מצוינת בעיניי, וגם להתייחס לדברים שמני אמר באותו הקשר. שאלה טובה לגבי של דרישת ההסמכה. אני הייתי נותן שלוש תשובות. אחת, בכל זאת שם ניסו לדבר על חופש עיסוק ועל חופש דת, כזכויות שהן בכל זאת זכויות מוכנות. ולא, כי אתה רואה נגיד בפרשת נגיד סולודקין, פתיחת טריזים או בתי קולנוע, או אפילו פרשות ראית הראשון בראשון 50 ו-60, זה מדובר בחופש העיסוק. זה שהעירייה מסרבת לתת רישוי לבתי עסק משיקולים דתיים. אבל אפילו זה, אם אתה שואל אותי האם יש הצדקה לכל פסקי הדין של דרישת ההסמכה הספציפית שמדובר בשיקול דתי, זה לדעתי מקרה מובהק של אידיאולוגיה ליברלית. לסינגל אאוט, סוג מסוים של נימון, העירייה יכולה לשקול במסגרת הסמכויות הכלליות שלה, שיקולים כלכליים ושיקולים של מטרד ושיקולים של תמהיל חנויות ובטיחות, אבל אם היא רוצה לשקול שיקולים דתיים של תושבי המקום, צריכה הסמכה מהמחוקק הראשי. זו שאלה מאוד מאוד קשה, מאיפה ההצדקה לזה? אני בקלות מכניס את זה לאידיאולוגיה ליברלית שעושה חילון למרחב הציבורי. אפילו את העיקרון הזה, שהוא מאוד ותיק. אבל אחר כך צריך להיות שאפילו שם הוא לא נעצר. מה עושה ברק בסולודקין? קודם כל, אומרים לעיריית בית שמש, אתם לא יכולים לסגור אטליזים לחנויות מוקשי רוז בלי הסמכה, ואחרי שעושים חוק הסמכה, אז הוא אומר, רגע, עכשיו סמכות לחוד, שיקול דעת לחוד. יש לנו את הסיסמה הזאת, ואז עוד פעם מבטל את ההחלטות על בסיס של סבירות. אז אפילו לא נעצר שם. וזה מביא אותי אני מסכים לגמרי ממני, אני מסכים לגמרי שזה לא בכלל לא שאלה של זכויות, מדעת את מה יפונית. זה שאלה של הפרסי הציבור. אבל איפה אנחנו לא כל כך מסכים? אני גם מסכים איתך שאם היו שואלים אותי, הייתי מעדיף שהפרסיה הציבורית תהיה חילונית וליברלית. אבל לא שואלים רק אותי או רק אותך. הפרסיה הציבורית היא שאלה להסדרה פוליטית. והשאלה מה הגבולות של ההתערבות של בית המשפט בסוגיות האלה היא שאלה מאוד קשה. אם יש פה הרבה אנשים שחושבים שחלק מההגדרה של המדינה כמדינה יהודית, זה למשל שמירת כשרות במוסדות ציבור, בבתי חולים וכו', זה לא משהו שאני יכול להגיד להם כן, אבל זה בניגוד לתפיסת העולם הליברלית, וללכת עם זה לבית המשפט העליון. לכן, כעילת התערבות, אם אנחנו מסכימים שזו שאלה של פרסיה ציבורית, לדעתי אנחנו גם צריכים להסכים שזו לא שאלה משפטית. בג"ץ החמץ, טעות יסודו, אין שם פגיעה בזכויות. יש שאלה של שמירה על הפרסיה הציבורית, בשאלה הזאת בית המשפט לא צריך להתערב, כי זה לא מתפקידו. ואם הוא מתערב, אז שאחר כך לא יתלונן על כל מה שרוצים לעשות בו. אז אנחנו מסכימים שזו שאלה של הפרסיה הציבורית, אנחנו מסכימים איך הפרסיה הציבורית צריכה להיות, אתה ואני בינינו, אבל יש שאלה, אם השאלה של הפרסיה הציבורית לא מוסכמת בציבור הישראלי ויש תפיסות אחרות, מה הם מנגנוני ההכרעה? וכאן אני אומר, הניסיון של בית המשפט להיכנס לשאלה הזאת ולהכריע ולהמציא פה שיקולים של זכויות, הוא לא מוצלח. טוב, אני אשתדל לקצר. עידו, שאלת מתי מותר לשנות הגמוניה, אני לא בטוח שזאת שאלה בכלל רלוונטית. זה לא עניין של מותר ואסור. יש מאבקים היסטוריים, כוחניים, רגע-רגע, לאורך כל חיים של בני אדם במשך דורות. ובין היתר המאבקים האלה הם מאבקים לביסוסה של הגמוניה. אני יכול להגיד מה עמדתי שלי, איזה הגמוניה אני הייתי רוצה, שתהיה ליברלית, סוציאל-דמוקרטית וכו'. אבל נקודה שאני כן רוצה להדגיש, ולא אמרתי אותה קודם, הגמוניה זה מושג של קואליציה. זאת אומרת, גרמצ'י מדבר על בלוק הגמוני שבמרכזו עומדת קבוצה אחת, אבל היא בקואליציה עם קבוצות אחרות. וההגמוניה שהתקיימה כאן מתקופת המנדט עד שנות ה-70, הייתה בקואליציה שבמרכזה עמדה תנועת העבודה, מצד אחד היו הציונות הדתית ומצד...